כידוע, מנופאי זו עבודה מסוכנת. היו די הרבה מנופאים שהתרסקו והיו אבדות בנפש וברכוש. אבל, כמו שאתם רואים, יש פה שלושה מנופים שמסייעים מאוד לעבודה קבלנית ואין לזה תחליף. מה שאני עדיין לא מבין, מדוע מנופאי צריך לעלות כל כך הרבה קומות ברגל ולהיות שם בתא סגור, אמנם עם מזגן, ולאכול לבד ולרדת רק בלילה, שהיום ניתן לעשות את הכל עם שליטה מרחוק ועם טלוויזיה במעגל סגור. אבל כנראה עוד לא התקדמנו.